אני מאחלת לך מזל טוב ושיהיה לך בריאות אשר שמחה שכל מי שאותייך יתגשמו. סבתא, מזל טוב בריאות אשר החלומות שלך יתגשמו. לחמתי היקרה, יש לך היום יום הולדת, מזל טוב. התכנסנו כאן היום כדי לאחל לך ברכות. הראשונה כמובן שתאחל לך את הברכה הכי חשובה, מי אם לא, רון. קדימה. לסבתא היקרה שלנו, אני רוצה לאחל לך המון בריאות, אושר, שמחה, הצלחה, שתמשיכי להיות כמו שאת אוהבת, נדיבה. זהו, אין זמן. נתנאל? לסבתי היקרה, מזל טוב, בריאות, אושר, איתי? משהו אחר, בריאות, נו. שתמשיכי לעזור ולתרום ולתת ולהסיע ולעזור. כביסות. גם בכביסות, תודה רבה לך שאת עוזרת. אריאל, השפיץ הגדול מכולם. אבא. סבתא מזל טוב. נו אריאל. סבתא שיהיה לך בריאות, אושר, שתמשיכי להיות כמו שאת, שתבואי לפה ותכיני לנו אוכל ותעזרי לנו. ומה עם שיעורים פרטיים שעושה לך? ותודה על העזרה בחשבון. בדיוק, סיימנו נראה לי עם הברכות. לא, טוב, סליחה, נו. אמא היקרה שלי, הרבה מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. את כל כך מורגשת כאן, ואת... איך נגדיר את אמא שלי? עולם ומלואו בשבילנו. בבקשה אמא, את רואה? אין עלייך בעולם, מה? אפילו אני הייתי צריכה להגיד את זה. עולם ומלואו, את חשובה לנו ויקרה לנו. ונאחל לך שהשם ישמור אותך. ובעלך צריך להגיד כל יום תודה על זה שהוא איתך. נכון, נכון, אכן כן. אז שיהיה הרבה בריאות, שנזכה להיות תמיד ביחד. אמן, ולחגוג ולשמוח. לא רק אצלנו כמו כל הזמן, אפשר עוד אצל החתן השני. בלי זה, זה בסוד. וזהו, שתמיד נחגוג ונשמח. הרבה מזל טוב. עכשיו אני אעשה ככה, קסם, תראו קסם זה מתנתק. מזל טוב. סבתוש, אני רוצה לאחל לך בריאות, אושר, שמחה, רק טוב. אני אוהבת אותך הכי בעולם. אין לי אפילו מילים להגדיר כמה אני אוהבת אותך וכמה אני מעריכה אותך על כל מה שאת עושה בשבילי, כל רגע ורגע בחיים שלי. אני לומדת ממך דברים חדשים. כל מקום שאת נכנסת אליו את מפיצה מלא אהבה וחום. באמת, תמשיכי להיות הסבתא הכי טובה שאני יכולה לבקש. אני אוהבת אותך מלא. מזל טוב. סבתא היקרה, יום הולדת 70 שמח. את שתדעי שאת הסבתא הכי טובה בעולם מכל הסבתות שיש. אין סבתא מפנקת כמוך. אני מאחל לך בריאות, אושר, שבאמת כל מה שתחלמי עליו ייגשם. שתמשיכי להיות ממש נחמדה ותמיד תבואי לבקר אותנו כמו תמיד. יום הולדת 70 שמח ממני אבינה. סתם, זה לא נגמר ככה.
בהצלחה קודם כל בכל מה שתעשי בחיים, אם זה, לא יודע, להתאמן בלימודים, ישיבות כזה, ושלא תפסיקי להיות איתי במצב רוח של הנגינה, וזה הכי כיף של הנגינים ביחד. הבנת? להתראות סבתוש, ביי ביי. סבתא בריאות, שיהיה לך מלא מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, שיהיה לך מלא שמחה, אושר, בריאות, וזהו. מה? אני אוהב אותך.